מה, אני בבלק? Nous sommes en direct. אני בא עכשיו מדיון עם שר הביטחון, הרמטכ"ל, ראש שב"כ ואחרים לגבי הפעולות המתבקשות. אנחנו יודעים שיש פה רצף של פיגועים ובהחלט יכול להיות שיש גם קשר ביניהם מצרפת וברלין, עכשיו בירושלים. אנחנו נלחמים בנגע הזה. الذين يريدون ان يطمسوا شعبكم اسمع مانيكم اسمع مانيكم هنا في حركه المقاومه الاسلاميه حماس هي رساله تاييد وتشجيع ووقوف الى جانب كل مجاهد يقوم بعمليه تضد يعني تقطع كل هذا التبجح الذي يقوم به العدو.